בשני וחמישי אומרים יהי רצון אחרי תחילת התורה בשעה שאומרים תחנון יהי רצון תרבים שבשמיים שישמע נתבשר בשורות טובות לשעות נחמות וכולי וכולי וכולי. בסוף אומרים שם אחינו כל בית ישראל רצון הצהוב בשביה וכולי. אז למה לא אומרים שם גם כן מכל הקטעים שאומרים יהי רצון יהי רצון שאחינו שבבית ישראל רצון הצהוב בשביה וכולי. יוצאים ברווחה, מצרה לברכה, מצרה לשעבוד וכולי. אז אומרים שכיוון שאומר השר שלום זצ"ל, כיוון שאמרנו אחינו כל בית ישראל, אמרת לא אמרנו ירצון, אמרנו אחינו כל בית ישראל, אמרנו אחינו, אז ממנו עוררנו את הרצון העליון. ברגע שעם ישראל מתייחס כלשהי כמו אחים, אז יש רצון, זה עורר את הרצון העליון. האחדות שבינינו זה מה שעורר את הרצון העליון. אז יהיה רצון בזכות האחדות שהיו בערב הזה, שהושפע השפע טוב והברכה והצלחה לכל כלל ישראל, כל כמו שלכם. אמן. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם.